מושג שנקרא בשם עבודת הבורא, עבודת השם, ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, מוזכר בווריאציות שונות במקומות שונים בתורה, המושג הזה שנקרא עבודת השם. המושג הזה טעון ביאור, כי אנשים מבינים אותו לא נכון, ננסה טיפה בכמה דקות לנסות להבהיר מה שניתן להבהיר. המושג עבודה, השורש של המילה עבודה זה אותיות עין, ב' וד'. ובהטייה זה המילה עבדות, עבדות, עבודה. בעצם כשאדם הולך לעבודה, אז הוא מבצע פעולה שקשורה למושג שנקרא עבדות. כי מה זה עבד? עבד זה מישהו שיש לו אדון, שהשתלט עליו, כי הוא חזק ממנו, או כי הוא קנה אותו, והוא בעצם נתון לחסדיו. ויחסי הגומלין ביניהם הם כאלה, שהעבד מקבל הוראות לעשות דברים מסוימים, פעולות מסוימות מאדונו. העבד עובד, ואת הרווחים האדון מקבל. להיות עבד זה הדבר הכי נורא שאפשר להעלות על הדעת. כלומר, שאדם לוקח אדם אחר, שולל ממנו את חירותו, בעצם שולל ממנו את אנושיותו, כי הגדרת האנושיות של האדם, הגדרת היות האדם אדם, זה היותו יצור תבוני שמסוגל להתבונן במציאות, להבין אותה ולפעול באופן בחירי, באופן חופשי, ביחס לאותה מציאות שאותה הוא מזהה. לשלול מהאדם את חירותו, פירושו של דבר, לא לתת לו לבטא את רצונו, מחשבותיו, אישיותו, אלא הוא בעצם הופך להיות מכשיר בידי אדם אחר. לכן, המושג עבדות הוא מושג נוראי. לכאורה בכל הקשר. וזאת הסיבה שצריך להבין, להסביר את המושג שנקרא עבודת השם. משה רבינו, שהגיע למדרגה הבכירה ביותר של נבואה, ולא קם בישראל נביא עוד כמשה, הקדוש ברוך הוא נותן לו קומפלימנט, את המחמאה הגדולה ביותר, כשהוא אומר, לא כן עבדי משה, בכל ביתי נאמן הוא. משה עבד השם. ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו. מה המתנה הגדולה בלהיות עבד? מה המשמעות של להיות עבד השם? זה הדבר שבעצם אנחנו רוצים מעט להבין. צריך לדעת ככה, שבכל סוג של עבודה ועבדות, אגב, גם עבודה שאנחנו עושים היום לכאורה ללא אדונים, זה באותו עיקרון בדיוק. אנחנו מוכרחים לעבוד. רוב האנשים שהולכים לעבודה בבוקר לא אוהבים לעבוד. הם מזהים את הצורך, את הכורח. אם הם לא יעבדו, מי ישלם להם את המשכנתא, מי ישלם להם את שכר הדירה, מי יפרנס אותם, מי ישלם להם את הוצאות המחיה, הכלכלה, הביגוד וכן הלאה. זאת אומרת, זה כורח. זה כורח, אנחנו עושים את זה כמוכרחים. רוב האנשים לא אוהבים את העבודה שהם עושים. הם עושים אותה רק כדי שיהיה להם את האפשרות להתקיים ולהתפרנס. המושג עבודת השם הוא שונה לחלוטין. אני אסביר. ביחסי גומלין עובד מעביד, יש לנו בעצם אינטרסים הפוכים שחוברים לצומת אחת ומייצרים את הקשר בין העובד לבין המעביד. המעביד צריך את העבודה של העובד. אני מדגיש, המעביד צריך את העבודה של העובד. הוא לא בעל מקצוע, הוא סוחר לעצמו מישהו שהוא בעל מקצוע כדי שיעשה בשבילו עבודה שהוא, המעביד, צריך אותה. כמובן שהעובד לא יעבוד סתם, ולכן אומר לו המעביד, תראה, אני צריך את העבודה שלך, אני רוצה שתעבוד בשבילי. למה שאני אעבוד בשבילך? שואל אותו העובד. אומר לו המעביד, אני מוכן לשלם לך. אומר לו העובד, אוקיי, דיל, יש עסקה. מה זה אומר? המעביד צריך את העבודה של העובד, והעובד צריך את השכר שנותן לו המעביד. וכך יש לנו אינטרסים הפוכים שמייצרים עסקאות, מייצרים עבודות, מייצרים פרויקטים. לא כן הדבר ביחס לקשר בין הבורא לבין הנבראים. הבורא לא זקוק לנבראים. צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא לא ברא את העולם כי הוא היה צריך אותו. הקדוש ברוך הוא כל יכול. כל יכול זאת אומרת שאין שום דבר שאין לו. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, הוא היה מלך עוד לפני שהייתה בריאה בכלל. וגם אחרי ככלות הכל לבדו ימלוך. זאת אומרת, הבריאה עצמה, הבריאה כולל כל הפריטים שבתוכה, כולל כל הנבראים, כולל אנחנו, כולל בני האדם. לא מוסיפים בבורא חלילה שום דבר, או לא מוסיפים לבורא כלום. הוא היה שלם לפני הבריאה.
הסיבה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם זה לא כי הוא היה צריך אותה. סיבת הבריאה, וזה נקודה, וזה דבר מאוד מאוד חשוב. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לא בשבילו, כי אם בשבילנו. הוא לא היה צריך את הבריאה. הבריאה לא מוסיפה לו, לא הוסיפה לו שום דבר. רצה הבורא, וזה כבר, שוב, דבר יותר עמוק, שזקוק לי יותר זמן כדי לבאר אותו. אנחנו פה מתמקדים עכשיו בהסברת המושג עבודת הבורא, אז אני רק אשתמש במסקנות של דיונים מאוד נרחבים שצריכים לבוא או להילמד בזמן אחר. הסיבה שמופיעה בספרי קבלה, מדוע ברא הבורא את הבריאה? כי הרי נזכור, בתורה, בפשוטו של מקרא, אין סיבה. לא כתובה סיבה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ולא כתוב למה. אבל בעומק התורה, ברובד הסוד, יש הסבר, רבדים שונים של הסברי עומק, מדוע ברא הבורא את הבריאה, כפי שהוא מסר לנו את זה, כפי שהוא מסר את זה למשה בסיני, הקדוש ברוך הוא נתן למשה את כל התורה כולה, פשט, רמז, דרש וסוד, וכל הדברים האלה ניתנו למשה בסיני, כל האינפורמציה הזאת, כולל האינפורמציה שנמצאת בתורת הסוד כמובן. והסיבה שכתובה בספרי קבלה, מדוע ברא הבורא את הבריאה, זה כי הוא רצה להיטיב לנבראיו, רצה הבורא לברוא נברא שיקבל את הטבתו, והרצון האלוקי נבע מתוך חסד גמור עם הנבראים, כדי שהם יקבלו את ההטבה שהקדוש ברוך הוא רוצה להטיב להם. כי הקדוש ברוך הוא הטוב, הוא תכלית הטוב, והוא רצה לחלק את טובו עם נבראים שיקבלו את טובו. האופן שבו הנבראים יקבלו את טובו יהיה על ידי עבודה. עכשיו אני אסביר טיפה את העניין הזה. יש מושגים בקבלה, שני מושגים מתוך שורה רחבה יותר של מושגים. שני מושגים בקבלה שנקראים חסד ודין. חסד זה נתינה ללא מצרים. והקדוש ברוך הוא ברוב חסדו, יש לו הרבה חסד. הוא השלם האבסולוטי, ממילא הטוב האבסולוטי, ולכן הוא רצה להיטיב. ומתוך חסדו הוא רצה כאמור לברוא נבראים שיקבלו את ההטבה שהוא רוצה לתת להם. אלא שהחסד, שהוא נתינה ללא מצרים, חייב את הדין. אני אסביר. ההבדל בין חסד לבין דין, זה שחסד הוא, אם אנחנו עכשיו מתייחסים למושגים האלה בהקשרים שבין נותן למקבל למשל. אז מי שנותן את החסד, והמקבל של החסד, המצב של חסד זה מצב שבו הנותן שיש לו המון המון המון, נותן למקבל הרבה יותר ממה ש... הוא יכול או צריך, משתי בחינות. המקבל יש לו כלי קיבול, זאת אומרת יכולת קבלה. אם יכולת הקבלה, אם הנתינה תהיה מותאמת ליכולת הקבלה, זה אומר שצריך יהיה למדוד מה טיבו, גודלו של הכלי, כלי הקבלה, ולתת בהתאם. דבר נוסף, חוץ מאשר גודל כלי הקבלה ויכולת הקבלה, היכולת הטכנית לקבל, יש פה דבר נוסף וזה הזכאות לקבל. האם המקבל זכאי לקבלה? אז השיקולים האלה, יכולת הקבלה, כלומר גודלו של כלי הקיבול וזכאות הקבלה, השיקולים האלה הם שיקולים שקשורים למערכת שנקראת דין. ההבדל בין חסד לבין דין הוא בדיוק הדבר הזה, שדין לוקח בחשבון את יכולת הקבלה של המקבל ואת זכאות הקבלה של המקבל. בחסד אין הדבר כך. בחסד יש פה שפע שמגיע מן הנותן, שיש לו המון, בלי לקחת בחשבון את יכולת הקבלה של המקבל ואת זכאות הקבלה של המקבל. בצורה כזאת בעצם המקבל יקבל כאשר הוא פסיבי לחלוטין. זאת אומרת, הוא לא צריך לעשות שום דבר, אלא הוא תלוי לגמרי בחסדו של הנותן. זה יפה מאוד מצידו של הנותן לתת בצורה כזאת, אבל החסד ברמה הגבוהה ביותר שלו מחייב התנהגות אחרת, מחייב צורת הנהגה אחרת. והוא מחייב דין, ואני רוצה להסביר למה. ברגע שיש לי יחסי גומלין בין נותן לבין מקבל, הנותן הוא נותן ולכן הוא מאוד מאוד גדול, והמקבל הוא מקבל ולכן הוא מאוד קטן ושולי ומסכן. וביחסי גומלין כאלה, יש הרגשה לא טובה למקבל. כי הוא חסר חשיבות, הוא לא... הוא בעצם מקבל, והוא קיים אבל לא בזכות, אלא בחסד. הדרגה הבחירה ביותר של חסד מחייבת
רגישות והתחשבות בהרגשותיו של המקבל. ונתינה אמיתית היא נתינה של חסד אמיתי, היא כזו שהיא עוקפת או לוקחת בחשבון, מתייחסת להרגשתו הטובה של המקבל, כדי שהמקבל יקבל עם הרגשה טובה ולא כעני בפתח. הוא צריך להיות הבעלים של זכות הקבלה שלו. לצורך זה, הנותן לא נותן למקבל באופן אוטומטי, אלא הוא אומר לו, אני רוצה לתת לך, אבל בוא תעזור לי לתת לך. בוא תבנה לעצמך את הזכאות לקבל ואת היכולת לקבל. בצורה כזאת, המקבל משקיע מאמץ, ומה שיקבל בסופו של דבר, הוא לא מקבל כמתנת חינם, הוא לא מקבל כחסד, אלא מקבל בדין. זאת אומרת, הוא אומר, מגיע לי, עשיתי. הקדוש ברוך הוא רצה לתת לנו נתינה ברמה הזאת, ולכן הוא שם אותנו פה, כדי שכאן, במסגרת הקיום שלנו בעולם הזה, נבנה את הכלים ואת הזכאות שלנו לקבל את ההטבה הנצחית והאינסופית שהוא רוצה לתת לנו. זה הדבר שנקרא דין, וזה סיבת המושג שנקרא עבודה. העבודה היא עבודה לצורכנו ולא לצורכו. זוכרים? ביחסי גומלין עובד מעביד, המעביד זקוק לעבודתו של העובד. והעובד רוצה את השכר שנותן לו המעביד. במקרה הזה זה לא ככה. הקדוש ברוך הוא כל יכול, והוא לא זקוק לשום דבר. הוא לא זקוק לעבודתנו. מי שזקוק לעבודתנו זה אנחנו בעצמנו. כלומר, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את האפשרות לעשות עבודה שבגינה נזכה או נבנה את האפשרות שלנו לקבל את ההטבה שהוא רוצה לתת לנו. במילים אחרות, האינטרס של העובד פה הוא גם השכר, שזה המצב הרגיל, וגם העבודה עצמה. העבודה היא אינטרס של העובד. כי ככל שהוא יעבוד יותר, הוא יוכל לבנות יותר, הכוונה היא גם בכמות וגם באיכות, הוא יבנה גם כלים ליכולת קבלה וגם זכאות קבלה. ולכן האינטרס של העובד היא עצם עבודתו, לא רק השכר שהוא מקבל עליה בסופו של דבר. הפוך, השכר הוא פועל יוצא של יכולת בניית הכלים לקבל את השכר. אני מאוד מקווה שזה לא מדי גבוה ואפשר להתחבר לזה, רק צריך להבין שבשורה התחתונה, המושג שנקרא עבודת הבורא, הוא בעצם עבודתנו שלנו בשביל עצמנו. אנחנו לא עובדים בשביל האלוקים, אנחנו עובדים בשביל עצמנו. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, בואו, אני אתן לכם את המתווה, זה מה שצריך לעשות, אם אתם רוצים לעשות את הדברים כדי לקבל את הזכאות, והוא מאוד מעוניין שנעשה את זה נכון. כמובן שהדבר הזה קשור למושג שנקרא דין ולמערכת הגמול, דברים מורכבים יותר, אבל בסך הכל צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא לא זקוק לעבודה שלנו, מי שזקוק לעבודה שלנו זה אנחנו בעצמנו, הקדוש ברוך הוא ברוב חסדו נתן לנו את האפשרות לעבוד ולייצר את הכלי ואת הזכאות לקבל את ההטבה האינסופית שהוא רוצה לתת לנו. זו המשמעות של המושג שנקרא עבודה, עבודת הקדוש.